תודה אפי, ולפני סיום הצטרפה אליי כפי שהבטחתי הגרפולוגית טלי ירדני. שלום לך. שלום וברכה. רקע כללי קצת על גרפולוגיה. כתב היד זה למעשה כתב המוח, נכון? נכון. כתב היד הוא כתב המוח והוא נקרא כך מכיוון שהמוח שולח את אותיו, אנחנו מדברים פה על קומבינציה מושלמת בין המוח, היד והעין, ככה שהמוח באמת שולח את אותותיו ליד, היד כותבת והעין מסדרת לנו את הכתב על הדף. ככה אנחנו מצליחים לקרוא, ולכן היא נקראת כתב המוח. מעסיקים רבים שולחים כתבי יד לגרפולוגים, מודיעים מראש למועמד, כמובן, הם חייבים. כן, חייבים. כי זה סוג של חשיפה, נכון? מה אפשר ללמוד על עובד מכתב ידו? מה מחפשים? אוקיי, אסתרי, קודם כל זה תלוי איזה תפקיד מדובר. לא לכל תפקיד אנחנו צריכים את אותן תכונות. זאת הבחורה שצריכה להיות פקידת קבלה, אז לא... או בחור, אני מבקש ממך. או בחור, סליחה, נכון. תודה. הפקידת קבלה או הפקיד קבלה, הוא לא צריך שיהיו לו את אותן תכונות כמו מנהל חשבונות, למשל. ולכן התכונות הן שונות. אנחנו כגרפולוגים מקבלים את התכונות הדרושות לאותו תפקיד, ועל פי זה אנחנו בעצם מפענחים. אנחנו מדברים על יושר ואמינות, למשל. יושר ואמינות זה חוצה כל תפקידים, נכון? זה חוצה את כל התפקידים. זה ממש לא משנה איזה תפקיד. כדאי מאוד שהאדם יהיה ישר ואמין. איך חוסר יושר מתבטא בכתב היד, למשל? לא, ישנם המון סימנים של חוסר יושר, וחלקם צריך לראות כמה סימנים. מתוך הרשימת סימנים האלה בעצם מתקיים בכתב היד. ככל שיש יותר סימנים לאותו כותב, כך הוא נראה. כמה סימנים יש, נגיד, לחוסר אמינות? יש בערך 24 סימנים לחוסר אמינות. לרובנו יש 5-6. ככל שיש יותר, זה כבר... בוא נראה כתב יד, לדוגמה, ונראה מה את אומרת עליו. את תוכלי לראות אותו כאן. זה כתב יד של בחורה שעבדה בהנהלת חשבונות כל החיים שלה. זאת אומרת, אישה בת 60, שיצאה לגיל פנסיה. אנחנו רואים פה כתב גדול, כתב עם נוכחות. עם הרבה יצירתיות, נכון? זה נראה כאילו בהנהלת חשבונות היא הייתה קצת כלואה. בדיוק. אם יש לה כתב כל כך מתפרץ. בדיוק. היא באה אליי בעצם כדי לעשות שינוי בקריירה. בגיל 60, זה יפה. כן, כי היא הייתה צריכה, היה לה נוח בעבודה, היא קיבלה משכורת טובה, לא יכלה לעזוב, שעות נוחות. והיום כשהיא הגיעה אליי, היא רצתה בעצם לעשות שינוי, לא ידעה על איזה תחום ללכת. מה המלצת לה? המלצתי לה לעבוד עם אנשים, במקום שיראו אותה, במקום שתוכל להביע את עצמה, והיום היא מנהלת אירועים מאושרת. זה מדהים, את יודעת, כשמסתכלים על זה אפילו אינטואיטיבית, בלי להבין שום דבר בגרפולוגיה, רואים שזה בן אדם מאוד תוסס. נכון. בוא נראה עוד דוגמה. וואה, זה משהו אחר. כן, זאת... זה כבר, זה מנהל חשבונות נראה. אז זאתי, היא באמת עבדה... כן, זאתי עבדה עם הבחורה השנייה באותו משרד, שתיהם עבדו. שתיהם הגיעו לגיל הפנסיה, ושתיהן באו אליי בשביל לעשות חברות מאוד טובות, בשביל לעשות שינוי, הקריירה השנייה בעצם. הבחורה הקודמת שראינו את הכתב יד שלה, כשהוא כתב גדול ותוסס, הלכה לעבוד עם אנשים. האישה הזאת יותר מתאים לה לעבוד עם ילדים, היא אישה חמה, כתב יותר קטן, מופנם, אישה נעימה, והיא באמת פתחה עם הבת של המשפחתון. אוי, זה נחמד. כן. אז אם דיברנו בתוכנית איך להיערך לקראת הפרישה לגמלאות, אז ניתוח גרפולוגי של כתב היד יכול לתת לנו כיוון נורא מעניין, לא? נכון. א', מבחינה מקצועית, קריירה שנייה, אנחנו כבר יכולים לעשות דברים שאנחנו אוהבים, לא רק דברים שאנחנו חייבים. דבר נוסף זה למשל המראה שהגרפולוגיה יכולה להעניק לנו. לפעמים אנחנו יודעים איזשהן תכונות מסוימות עלינו, תכונות מסוימות אנחנו מעדיפים לא לדעת אותן. אם אנחנו נדע אותן זה יעזור לנו בחיים. ודבר חשוב בגיל הזה לפעמים זה העצמה אישית. העצמה אישית, בן אדם בא אליי ואומר לי, אני יודע אני אומרת לו, אתה יודע שאתה מנהיג, אתה יודע שאתה יכול להצליח. כן, אבל זה אף פעם לא בא לידי ביטוי. עכשיו אומרים, יאללה, אז זה ההזדמנות שלי בעצם, אם לא עכשיו. בדיוק. מתי? אגב, אותיות מסוימות וצורות מסוימות, יש כל מיני מיתוסים שקשורים לדרך כתיבת אותיות ספציפיות. האם יש בזה משהו או שאת מסתכלת על מכלול? אנחנו קודם כל מסתכלים על מכלול של דברים. לעולם, אחד המיתוסים הנפוצים שצריך לנפץ אותם, וזה חשוב מאוד לעשות את זה כמה שיותר מהר, זה להסתכל על סימנים של אות אחת. הרבה אנשים חושבים שלמשל עין גדולה מראה על מיניות של אדם, אבל זה לא נכון. אם זה לא בא עם עוד הרבה מאוד סימנים אחרים. נכון. חייבים מספר סימנים, מכלול של סימנים, כדי באמת לראות את התכונה המסוימת. אז תתחילו להסתכל בכל זאת על מידת הנעליים, כנראה. אני מאוד מודה לך.